היי בנות ובנים וברוכים הבאים לעוד פרק של DIY. והיום בפרק אנחנו נעשה שלטים לחדר. שלטים לחדר זה דבר היסטרי, זה גם שלט לכניסה שאפשר לעשות, וגם כל השלטים של אווירה כזה, אתה יודע, שלטים שאתה רושם עליהם, אהבה זה כל הסיפור. אני בכלליסט לא סובלת את השלטים האלה. באמת? כי זה כאילו בחנויות תמיד אותם שלטים, זה כאילו love, peace, joy. אז בגלל זה היום אנחנו נעשה לעצמנו שלטים ונראה איך עושים ב-DIY שלטים ייחודיים שאין בחנויות. זה מהמם, כי תמיד בחנויות זה כזה נורא פלקטי, זה כזה תמיד נורא בלי אופי. ובא לי שיש שלטים כאילו, וואו, דברים שהם פופיים, מגניבים, חיוביים, יו, האמת שוואו זה גם מילה מגניבה לרשום. נכון, אבל וואו כזה בצורה קומיקסית כזאת, עם נקודות בבום, ולאב, גלייזד זה מהמם, מה עם שפינוזה, מהמייזינג, מה עם אשפלאו, קרסביצה. אני אומר בוא נעשה שלט אחד, שלט כניסה, ושלט אחד עם משהו שמאפיין אותנו. אז קודם כל יש לי כבר מילה. חוצפה? לא. גלם, זה המילה שלי. גלם. אני חושב שהמילה שלי תהיה, כאילו, לעשות בעברית או באנגלית? לא, נראה לי תעשה בעברית. מה, אנחנו בארץ ישראל הקדושה. אז למה אתה עושה גלם? גלם זה, ממי, זה מילה דו-ערכית ודו-קוטבית ודו-לשונית. גלם? גלם זה גם בעברית. במיליון אבן שושן רשום גלם. תחת ההגדרה של... תחת ההגדרה של זוהר. רשום זוהר, אז תרשום זוהר. לא, רשום גלם. סליחה, תרשום זוהר. ממי, רשום גלם, זה גיימל למד א' אז אני גם רוצה באנגלית. אז תעשה באנגלית, נו. לאב, פיס, ז'דור דיור, ז'דור קורסון, חממה, קורסון, בגט. לא. כל מיני דברים שאתה אוהב, נו. פרנד, או פרי, או הפי. הפי. אני בעד הפי. אז אני מתחיל. מה? אני מתחיל. אבן יער מספריים, מה מנצח בין השתיים, 1, 2, 3. אבן יער מספריים, מה מנצח בין השתיים, 1, 2, 3. די! ניצחתי. טוב, אז אני מתחיל בשלט לחדר שלי. אז אני מתחיל שפכתי פה גואש שחור, ואני לוקח עם ספוג. כי בא לי שהרקע יהיה שחור דווקא. אתה יודע שדיברנו על זה ואני כאילו קצת מתגעגע על זה שאנחנו לא גרים ביחד. בדיוק היום ישבתי בבית, וכאילו, מה זה היום? לפני כמה ימים ישבתי בבית, אמרתי כאילו, לא חשבתי על זה שאתה כאילו כבר לא גר איתי, ואז אמרתי כאילו, איזה עצוב זה שהוא כבר לא איתי. אי אפשר לראות סרטים ביחד, אי אפשר לראות סדרות ביחד. אבל אפשר לראות. ואני חושב שפעם היית הכנת סלט כרוב כזה עם גרעיני חמניות, שהיה נורא טעים ואהבתי. למרות ששרפת תמיד את התחתיות של הסיר, היה באיזשהו זכן כזה של ריח של שריפה. וריח של קושי, ואני מאוד אהבתי את זה, דווקא את הטעמים המיוחדים שלך. טוב, אז צבעתי את המרכז של השלט, ועכשיו מה שאני יכול לעשות, אני יכול להדביק סרטים, כי תמיד כל השלטים שאנחנו רואים סרטים זה ישר מזכיר לי את הדירה. כן? איזה סרטים היית עושה לי? כאילו, על כל דבר קטן, הייתי מביא חבר, היית מתעצבן. טוב, אז מה שאני עושה עכשיו, צבעתי רק במרכז, כי בשני הצדדים, מלמעלה ולמטה, אני אדביק סרטים. אתה הולך לעשות סרטים, נכון. גם כוכבים מזכירים את הדירה שלנו. איך היו באים אליהם מלא כוכבים, ליאנה תדהר, עומר דרור, תמיד היו באים לבקר אותי. אז אני גוזר סרטים שהם קצת יותר... גם גזירה נורא מזכירה לי את הדירה הקודמת. שהם קצת יותר ארוכים בעצם. איך גזרת את המערכת יחסים, מהשלט, כדי שאני אדביק את זה גם מאחורה, שזה יישאר נקי. חתכת בבשר חי. ולא יראו את זה. אני גוזר עוד סרט. לא יראו את זה, גם מזכיר את הדירה הקודמת. ואני בעצם מדביק את זה עם דבק חם. דבק חם. זה אני גם זוכר שהיינו עושים בדירה. ואני מדביק גם למטה סרט. הנה למטה. אני זוכר שהייתם תמיד מחכה לי למטה שהייתי חוזר הביתה מהעבודה. עם מים חמים, ומרק חם, וזר פרחים. אני עכשיו הופך את זה. הנה, הופך את זה. זה כל מה שהיית עושה לי כל הזמן. כל דבר שהייתי אומר, היית הופך את זה. ואני מדביק את זה מאחורה, ואני בעצם מסיים להדביק. מסיים. בדיוק זה מזכיר לי תקופה שסיימת הכל. סיימת הכל וזרקת אותי להשפטות. עכשיו אני יודע שזה נראה שפה נשאר עוד קצת לכלוך, אבל זה בגלל שאני לכלוך, עוד סרט זהב, אני חולה על זהב, ואני גוזר את זה. עכשיו מתי אני להתחיל? טוב, אז סיימתי להדביק. תראו איזה היסטרי זה יצא. מהמם. עכשיו אני צריך באמצע לכתוב את השם שלי. איך תכתוב אותו? אני מתלבט אם לכתוב אותו בעברית או באנגלית. שוב ההתלבטות. ממי, ברור שבעברית. אני אקח לק ואני ארשום. למה תמיד אתה מעתיק ממני? אוף. מי מעתיק ממך? אני יכול לדעתי. למה אתה עושה לק? לא ידעתי שאתה עושה את זה. אז אולי תעשה את השם שלך באיזוליר בנד. תעשה באיזוליר בנד. לא רוצה. זה להקה שקוראים לה איזוליר בנד. אתה לא מכיר? לא. אז זה להקה חדשה, חברים, אתם יכולים להקשיב. הדיסק הכי לוהט בעולם, יש להם שיר להיט עכשיו במצעד הפזמונים. דבק חם, דבק חם. זה מה שכולם אומרים שיש לי. בון! היי! אני בינתיים החלטתי שגם אני בהשראת יואב אעשה פסים. כלומר, לא בהשראת יואב, זה היה הרעיון שלי מלכתחילה, אבל יואב גנב לי. אני כמובן מחלק
את הגושפנקה הזאת לשני חתיכות. אוקיי, אז תעזור לי רגע בהתלבטות. נו. אני מתלבט אם לכתוב את זה עם לק. אני מתלבט בין יהודה לנינט. בין מי אתה מתלבט? או אולי אני מהסרט הזהב ירשום יואב. תראה, זה יכול להיות מהמם. מושלם. נכון? אז מהסרט? לא. למה? כי בעיניי זה מוגזם. גם זה זהב, גם זה זהב. אבל אני אוהב זהב. משהו עדין, די, זה מוגזם. תן רגע לבדוק את האפשרות. טוב, אני בכל מקרה החלטתי ללכת על לקים, וכשאני אומר לקים, אני מתכוון ללקים, ואני עכשיו עושה בצבעים שהם נורא פופים, כי החלטתי שאני הולך ללכת על ורוד, פוקסיה כזה, מתקתק, עם הגוון הצהבהב החמודון. אני ממש קורא להם בשמות. זה צהבהב חמודון עם ורוד מתקוטטון. טוב, ממי, אני החלטתי שבסוף אני מדביק רצועות של זהב, אני פשוט חולה על זהב, ותראה, זה יוצא כזה מדהים ומאלף. אני עסוק בלקה שלי, מאמי. אני צריך ריכוז ושלווה כדי להדביק את השם שלי. אני מצבי מעולה. אני ממש עכשיו בשלבים של לצבוע את הפס השני שלי, בצהוב זרחני ומהמם, כי אני מתה על הצבעים האלה, הם הצבעים הכי יפים, הצבעים הכי מושקעים, והצבעים שעושים הכי שמח על הלב, וזה הצבעים שאני הכי אוהב אותם. כל מה שקשור לפוקסיה וורוד וכל הצבעים האלה. וכמובן צהוב, שאני חולה עליו. יואב, הבעיה היחידה שלי, שבטעות השפריץ לי על הצהוב קצת גוון ורדרד, ואני לא יודע מה לעשות עם זה. לא, חכה שזה יתייבש. והצהוב לא מכסה את זה. תחכה שזה יתייבש וזה יכסה את זה. סיימתי להדביק ויצא לי האמת, וואו. מושלם ברמות. וואו. ברמות! אני חולה על זה בטירוף, יואו. ריח שלק זה על הריח הכי דיזסטר, אני כאילו מתחיל מה שבטוח, שעדיף לעשות את זה או ליד חלון, או במרפסת, או בחוץ, מתחת לבניין, על הדשא, העיקר לא במקום סגור. טוב, אני עכשיו מקלף את הפס האחרון של מה שנשאר מהחיים שלי. אני אוסיף עוד פס של כסף, מריחה אחרונה. האמת שמאמי, גם אני קצת מתגעגע לזה שגרנו ביחד. אז למה אתה לא אומר את זה? אבל זה מה שאני אומר. אבל מה אתה הכי מתגעגע? אני הכי מתגעגע לזה שידעתי תמיד שאם אני צריך לדבר עם מישהו, אז חבר הכי טוב שלי פשוט דלת לידי. יואו, מאמי. אתה בחיים לא אמרת, לא דיברת איתי ככה. בגלל שתמיד דפקתי לך על הדלת, לא ענית. החלטתי באופן די ריסקי ומוזר וספונטני לעשות את השם שלי מחבלים שקנינו לפי מטר כמובן. קודם כל צריך ליצור את הלמד. לא, אתה יכול לכתוב בדבק חם את האות למד, ואז נשים את מהמם. עכשיו אני מוסיף את האלף, אני גוזר את החתיכה של האלף, ועכשיו אני עובר לעיצוב האות א'. אנחנו עוברים לשלב ההדבקה, יו, אני מה זה אוהב דוץ? גם אני. מהמם, שימו לב, שזה מוש. אנחנו עושים עכשיו את האות ו'. די! זהו, מאמי. מה, אנחנו דבוקים לנצח? יואו, אנחנו דבוקים בדוץ! אנחנו דבוקים לנצח לעולם. אף אחד לא יפריד בינינו כולם. זה באמת דבוק, חברים, כאילו. מה, אתה משוגע? תעיף את זה, נו, יואב. חצי שוב חזק, זה כואב לי. בלי תנועות חדות, אני עולה. לא, לאט. בלי תנועות חדות, לעולם. אתה דבוק אליי. ועכשיו אני כבר בישורת האחרונה. אני ממש באות האחרונה, באות נון סופית. אל תנסו את זה בבית, כי זה באמת נדבק חזק. באות נון סופית, החלטתי שבא לי שזה ימשיך את זה פה. איזה מגניב שזה יצא כאילו מהשלט? מהמם. הייתי מוסיף סימן קריאה. לא, אני רוצה להוסיף. סימן קריאה. לא, אני רוצה להוסיף פה כוכב שיסתיר לי את הזה. לא, אל תיגע בזה. בא לי כוכב. תוסיף סימן קריאה, לאון, בום, סימן קריאה. לא בא לי סימן קריאה. ואני רוצה להוסיף את הכוכב הזה, אז אני גוזר אותו פשוט מפה, מתוך הסרט. ואני רק רציתי לעשות DIY. לא. טאדאם. טוב, אז עכשיו אני עושה את השלט אווירה, את מה שאמרנו שכל אחד עושה עם המילה שלו, את השלט הפי שלי, ומה שאני אעשה... אבל תסביר כאילו למה דווקא הפי. מה זה גורם לך להרגיש? תשמע, מבחינתי הפי זה אג'נדה. זה להחליט להיות שמח, זה להחליט לעשות הכל בשמחה, זה להחליט לראות את החיים בחיוך, זה כל הזמן. זה לקום שמח, ללכת לישון שמח, לעשות דברים שעושים לך טוב, להיות שמח. מאמי, אתה יודע שחצי מהבית שלי זה נקודות. איפה ליאון? פה! איפה ליאון? פה! תביא לי, איזה צבע אני אקח? עכשיו הוא יגיד צהוב. צהוב. לא מתחבר לצהוב. למה, מאמי? וזה יפה. אני רוצה ורוד, תביא לי ורוד. לא ורוד. אני חולה על ורוד. תביא לי ורוד. לא, צבע שעוד לא עשית. אני רוצה ורוד. כחול.
לא, זה כחול לא מספיק הפי מבחינתי. אז צהוב, ממי, צהוב זה הכי הפי. אוי ואבוי, ממי, כל השולחן גחלים. רק תיזהר ממי שזה יתייבש לפני שהצבע הוורוד על המדבקה לא יזלוג. כן, זה עכשיו זמן להתייבש. יואו, כבר עשיתי דברים כאלה וזה לא יצא טוב. אבל דקה, לכלכתי עכשיו. זה פגע גם בי. אז ממי, אני עושה 2 מילים. שהן גלם. זה מילה אחת. לא, זה 2 מילים. גלם. זה מילה אחת. גלם. אני ממשיך לפזר את הצבע, כי אני רוצה שהוא יהיה יותר אחיד. זה יכול להתחיל. מהמם. אז בינתיים אני חילקתי את הבורד שלי לשני חלקים. אני הולך להשתמש בשני סוגים של נצנצים, גם צבע ורוד וגם צבע שהוא ירוק טורקיזי כזה. ובאמצע אני הולך לכתוב גלם באותיות בפס נחושת הזה, בסליל נחושת הזה. קודם כל אנחנו שופכים קצת דבק לכל האזור הזה. להקת איזולר עכשיו אני רוצה להסיר את העיגולים. וואו, ממי. שנייה, חכה. זה נראה מדהים. תודה, ממי. אני מת על זה, על הנצנצים האלה. אני גם מאוד אוהב. חכה, אני מתחיל להסיר, אני לוקח פינצטה, כדי להסיר את זה בעדינות, תסתכל. כל הכבוד. יואו, זה לא עשה טוב. לא הבנתי איפה העיגול. זה לא יצא לי טוב. אוקיי, אז אני לא רוצה כרגע להיכנס לזה. אבל יש לי רעיון איך לתקן את זה. נו. אז מה שאני אעשה, אני אמשיך לצבוע את זה עם הספוג. מהמם בעיניי. כדי שזה פשוט יהיה רקע ורוד. אני צריך שהוא שקית, כי אני לא יודעת לאן כל הדבר הזה ילך לי. לפעמים קורות טעויות, אין מה לעשות. אני מוציא את כל השאריות שלי, ונורא חשוב גם לבדוק שאין עוד דברים שנשארו על גבי הלוח. טוב, בגלל שזה לא הצליח לי, אני הולך לצבוע את כל הלוח בצבע חדש, והצבע הזה יהיה סגול לילך. אני ממשיך עם הדבק כדי להוציא כל מיני חלקים שעדיין לא נצבעו לי. טוב, אני צובע את זה בסגול לילך, כי חשוב לי שזה כן יהיה אחיד, ואני כן רוצה את הנקודות כמו שצריך, ואז על זה אני אעשה נקודות ורודות, ואני אצליח לעשות נקודות, אתם תראו. טוב, אני בינתיים עובר לצבע השני שלי, אחרי שצבעתי את החלק הראשון של זה. אני הולך לשים את הצבע השני, שזה בעצם צבע ורד רדי. כי גלם, חברים, גלם זה נצנצים, גלם זה פייטים, גלם זה וואו. אני מחכה שזה יתייבש, ואחרי זה אני פשוט אעשה נקודות עם הספוג. המילה שלי היא גלם, כי גלם זה מי שאני. זה נוצץ, זה זרחני, זה יפה. ואני הולך לעשות גלם על כל השלט הזה. נוסיף קצת ורדרד, נגיעות קלות, ממש טיפה. זה כמו ילד שמשתעל, צריך לעשות לו. ואז כל הנצנצים נופלים, ונופלים. זה כמו טינקרבל. זה כמו טינקרבל מפה הדוב. תפסיק! יואב! אתה לא נורמלי! יואו, אני בשוק! מה זה הגלם הזה? מי ינקה את זה עכשיו? רמסס! וזה הזמן לקלף את המראה. וואו! איזה יופי! אז זה השלט של הגלם שלי שמוחלק לשני חלקים. אבל עכשיו אצלי השלט כאילו זהו, מה אני אעשה עכשיו? ממי, שגם לך הם נצנצים. האמת שאני אוהב את זה. אני מהמם. אני בעצם לוקח את הישורת האחרונה, ולוקח את הנחושתן פה, ועושה מזה בעצם את האותיות שלי. אז אנחנו מתחילים באות G, האות G היא כזאת. ואני הולך לכתוב... זה האות G. אני הולך לכתוב אפי עם טוש, ואחרי זה אולי לעבור עליו בטוח. והאות M, שאני מת עליה, כי זה מזכיר לי את... נכון, יפה, ממי, איך ידעת? טוב, עכשיו אנחנו צריכים להדביק את כל הדבר הזה שנקרא האותיות. שלי? מי לא אוהב נצנצים? שיצביע, אין בן אדם שלא אוהב נצנצים. נצנצים זה דבר הכי מושלם עלי אדמות. אולי אני אוסיף עיגולים שחורים קצת? עיגולים שחורים! יואו, תקשיב, אני מצליח לעשות עיגולים מהממים. אני אקח את השלט שלי ליד המיטה, שגם כל בוקר שאני אקום זה יזכיר להיות שמח, וכל לילה שאני הולך לישון זה יזכיר להיות שמח. תמיד. אז אחרי מלחמת הנצנצים שעדיין קורית, כפי שאתם רואות, הנצנצים עפים, אז השלטים שלנו מוכנים, וכפי שאתם רואות ורואים, השלט אחד הוא שלט של השם שלנו, שם לחדר, והשלט השני הוא שלט אווירה, עם מילה שמתארת אותנו. כמובן שגם השלטים האלה הולכים להיות מצולמים לאינסטגרם. אוהבים אתכם מאוד מאוד מאוד. נתראה בפרקים הבאים עם עוד מלא DIY ודברים חדשים וכיפים, ואנחנו כל כך שמחים שאתם יוצרים, אז נתראה בפרק הבא. אוהבים. ביוש! דבק חם. דבק חם, זה מה שכולם אומרים שיש לי. דבק חם, זה מה שכולם אומרים שיש לי. בון, היי! אומרים... טוב, אפשר להתחיל גם אני?